בסוף פרשת בהעלותך יש את הסיפור של מרים ואהרון, ותדבר מרים ואהרון במשה על אודות האישה הקדושה אשר לקח, ויאמרו הרק אך משה דיבר השם, הלא גם בנו הוא דיבר. וישמע השם. ועכשיו התורה מכניסה, והאיש משה ענב מאוד, מכל אדם אשר על פני האדמה. כאן התורה מזכירה את המידה המיוחדת של משה, שהוא ענב מאוד מכל אדם אשר על פני האדמה. ומתוך ההקשר הזה אנחנו גם כמבינים, מה בעצם המשמעות של הענווה של משה רבינו. ולא מדובר כאן על צניעות דתית, הצניע ללכת עם השם לוקחה, מה שאברהם אומר, אנוכי עפר ואפר כלפי הקדוש ברוך הוא, אלא מדובר בעצם על ענווה כלפי בני אדם אחרים. הלא הפרשה הקודמת עוסקת בכבוד התאווה ואסיפת 70 הזקנים, ואז מצופר על דם מידד שנשארו במחנה והתחילו לנבא. ואז משה רבינו, זה נאמר לו שרבינו ויעץ הנער ויגיד למשה, דם מידד מנבאים במחנה, ויהושע עדין למשה קלעים. ומשה רבינו אומר, המחנה אתה לי ומי יתן כל המשה נביאים, כי ייתן השם את רוחו עליהם. זאת אומרת שמשה רבינו לא מכיר בזה שהוא ייחודי בנבואתו, ומי ייתן כל עם השם נביאים. וגם כאן, משה רבינו לא מפריע לו שהם טוענים הרק רק משה דיבר. באמת, לא רק הוא, אלא כולם שווים. וזה הקדוש ברוך הוא שעונה, שימו נא דבריי, אם יהיו נביאיכם השם במראה לבת ועדת, בחלום הדבר בו, לא כן עבדי משה בכל ביתי נאמן הוא, פעפה הדבר בו, ומראה ולא ביחידות, ותמונת השם יביט. ומדוע לא יראיתם לדבר בעבדי ומשה? זאת אומרת, הקדוש ברוך הוא עונה, אין שום קשר בין הנבואה של משה, שזה אספקלה מאירה, פעל פעל דבר בו, לבין הנבואה שלכם. הנבואה שלכם זה במראה, בחידות, זה משהו אחר לחלוטין. אבל הנבואה של משה רבינו זה שונה לחלוטין. ובעצם משה רבינו, שהוא ענב מאוד, לא חושב שהוא ייחודי. הוא חושב, ומי ייתן כל מה שהם נביאים? הקדוש ברוך הוא יכול לדבר עם כולם באותה מידה, פעל פעל דבר בו. ולכן הוא לא עונה. זו שהוא לא מכיר את המשמעות של פעל פעל דבר בו, אבל הוא לא חושב שרק הוא יכול. כך ראינו בסנה, שלח נביא תשלח, ומי אנוכי. משהו אין, הוא לא מכיר שהוא משהו ייחודי, אלא הוא חושב מי ייתן כל מה שהם נביאים. הנקודה הזאת של משה ענב מאוד, גם כן יש את הביטוי במאמר הר סיני, שיש דו שיח מאוד מאוד מוזר, הייתי אומר, בין הקדוש ברוך הוא לבין משה רבינו לפני מאמר הר סיני. לא רק שזה מוזר, מוזר גם כן שהתורה הקפידה להנציח את הדו שיח הזה, כאשר הקדוש ברוך הוא אומר למשה, לך רד העד בעם, פן יסו להשם לראות ונפל ממנו רב, והיום משה להשם לא יוכל העם לעלות אל הסיני, כי אתה עדות באנו למור, הרבה את הער וקידשתו. לא צריכים להטרות בהם שוב, אנחנו כבר אמרנו את זה לפני כן. בשלושת ימי הגבלה, הגבלנו את ההר. והיום אליו השם לך רד, והעם יעשו לעלות אל השם, פן יפרוץ בם, לך רד ותזהיר אותם, שלא יפצו. למה משה רבינו מתנגד, להזהיר שוב את העם, למה זה חשוב לתעד את הוויכוח, ולמה הקדוש ברוך הוא דווקא רצה להטרות בהם. ואני חושב שמדובר בעצם על הבנה שונה מה המשמעות של מעמד הר סיני בין הקדוש ברוך הוא לבין משה רבינו כביכול. משה רבינו, ומי ייתן כל מה שהם נביאים, הקדוש ברוך הוא דיבר איתי פה אל פה, אז גם כן פנים אל פנים דיבר השם על כל קהלכם. שהוא ראה מטרת מעמד הר סיני כאפשרות שהקדוש ברוך הוא מנבא על כל העם פנים אל פנים, וכולם יקבלו את התוכן של סט הדיברות כמו שהוא מקבל כאשר הקדוש ברוך הוא מדבר אליו פה אל פה דבר בו. ולכן אם אתה רוצה שהעם יצליחו להבין את דבר השם, אז תפחיד אותם לפני מעמד הר סיני, אלא הם צריכים להיות רגועים, לקבל, להבין. והקדוש ברוך הוא אומר, לא, דווקא אני רוצה להתרות בהם לפני מאמר הסיני.
ואני חושב שהקדוש ברוך הוא הבין שעם ישראל הם לא ראויים לפנים על פנים להבין את התוכן, אלא מה שהם ראויים זה לחוויה של מעמד הסיני. והחוויה של לעמוד לפני השם, שזה בעצם יוצר את היסודות של האמונה, כפי שכותב הרמב״ם בכל יסודי התורה. וההבנות השניות למטרת מעמד הסיני, שנובע מהענבה של משה רבינו, בא ידי ביטוי גם כן בסוף, שהעם אחרי מעמד הסיני בא וטוען שאנחנו לא יכולים להמשיך לשמוע את דבר השם, פנמות, ויאמר משה, דבר אתה עמנו ונשמע, וידבר איתנו אלוקים פנמות, ויאמר משה לעם, אל תיראו, כי בעוון עשות אתכם באלוקים, אל תפחד, וחז"ל מתארים, את תדבר אלינו שתשש כוחות, כי אישה מאוד הפריע לו שהם לא רוצים לשמוע את דבר השם, יש להם לשמוע, אפשרות לקבל את התורה מפי הגבורה, והם לא רוצים. אבל הקדוש ברוך הוא אומר, היטיבו כל אשר דיברו, זה בסדר גמור, ומי ייתן לבוא מזה כל הימים, שזה כל המטרה, המטרה הוא החוויה. מעולם לא חשבתי שהם ראויים להבין את התוכן פל פעדה בו, אלא המטרה בעצם זה החוויה. היטיבו כל השבוע, מי ייתן לבוא מזה כל הימים את ההרגשה והחוויה שיראת השם, שאת זה הם יבינו ויפנימו וימסרו הלאה לאורך כל הדורות. אז משה רבינו, בענווה הגדולה שלו, מי תן כל העם השם נדיעים, חשב שמטרה שהקדוש ברוך הוא ידבר עם כל העם. פנים על פנים, פה על פה אדבר בו, וכולם יקבלו את התורה, את כל התורה מפי הגבורה ישר. אבל הקדוש ברוך הוא ידע שמשה רבינו הוא ייחודי, והמטרה של מעמד הר סיני, זה ומי תן לבבם זה כל הימים.